עולה למגדל, רואה את הגברת הזו, שתי מילים מדבר איתה, אומר לה, את אשתי. אנחנו עושים כל מיני דברים תחת קורת גג אחת, שכאילו אין קשר, אבל יש המון קשר בין הדברים. היא המלכה של הבובות, ואני המלך של החיות. אבא שלי רצה אותי ליד מקום העבודה שלו, בתור הפועל שאני אעבוד שם בית הדפוס. אבל זה לא עזר, אז עבדתי גם בדפוס וגם בזה. ושאבי נתן לי 5 לירות לשבוע, אני הרווחתי כבר 50. מוחלטים. של ילי אדמות, באמת, לעשות בובות מכל הכיוונים. גם ליצור אותם, גם לשפץ אותם, גם כל מה שקשור בבובות. למה את באמת, באמת, ככה? גם כל החפצים, שזה נובע מהאהבה של שנינו לחפצי אומנות. בוא נגיד שמצידו זה הרבה יותר אובססיבי מאשר ממני. אני אוהבת, אבל אני צריכה של כל דבר יהיה מקום. הוא אוהב ולא אכפת לו איפה זה, העיקר שזה פה. בלה שגם פעמים היא עוזרת לי, גם נפשית, גם פיזית. יש לה שירים, עוזרת לחיות. אני הייתי צריכה לעמוד יום שלם ככה, ככה, יום שלם, להחזיק את האריה, חלק הטכני. הוא רוצה שהרגל יהיה ככה ולא אחרת, אתה יודע, צריך לחתוך ולחבר. ולנתח.